אני רוצה להראות פלפל. דבר בפלפל, מדוע אנחנו לא משתמשים בחלק הירוק? פה יש קורים, רואים ממש כמו קורים מאוד קטנים. הקורים האלה זה אומר שיש עקריות. בסרטון הזה אני לא אשתמש בכלל בסומכית מגדלת, אני אשתמש בהגדלה של הפלאפון. אני עכשיו אגדיל את המסך, כמו שאנחנו מצלמים, ואנחנו נתחיל לזהות עקריות שהן הולכות. הנה פה עקרית אחת שהיא הולכת, יש עקרית שהיא עומדת לידה, הנה עוד אחת הולכת על האדום. שימו לב כמה עקריות יש בחלק הזה. הנה פה אנחנו רואים עוד אחת הולכת על הפלפל, הנה עוד אחת מגיעה פה מלמעלה, נגדיל לזה עוד קצת את המסך. זה דוגמה פלפל אדום שאפשר לזהות את הנגיעות שלו, רק צריך להבין בזה קצת. רואים פה את העקרית, רואים פה עוד עקרית, שימו לב כמה עקריות יש. כל העקריות האלה נראות גם בעין רגילה, זה עכשיו בכלל בלי הגדלה. אני אקרב רק לזה, הנה שימו לב פה איך שהיא הולכת. פשוט אנשים לא מחפשים, אנשים קונים פלפל, רואים פלפל שהוא יפה, נראה ממש חזק, וקונים אותו. אז העקריות על החלק האדום הם ירדו בשטיפה טובה, אבל בחלק הירוק פה הם נכנסים מתחת ואז הם לא ייצאו. בואו ננסה לראות, אולי נצליח לראות פה מתחת. אני רואה פה על החלק הירוק, יש כאן על החלק הירוק, אנחנו רואים נקודה השחורה הזאת, זה גם כן עקרית שנמצאת מתחת, אבל העקריות מטיילות מתחת לעלי כותרת האלו, ולכן הם לא ירדו בשטיפה, הם מוגנים, לכן לא משתמשים בחלק הזה. שימו לב פה את העקרית שהולכת, רואים המון עקריות, סחורה מאוד נגועה של פלפלים, אבל באופן כללי זה דבר שניתן לראות אותו או ניתן לדעת, אם זה על ידי קורים, וגם ניתן לנקות, להוריד את החלק הזה, קודם כל לשטוף חיצוני ואז להוריד את החלק הזה ולא להשתמש איתו.